טוב, ייתן בראש, בסדר. ברך קודם, ברך. שנייה, עכשיו אני אעשה תמונה. יו, נשרפה לו החולצה. נשרפה לו! יואו, נשרפה! קוץ על החול! קוץ על החול, יא מטומטם! על החול! על החול! קוץ על החול! נשכב על החול! איזה מטומטם בימה. הכל מצולם! הכל בתיעוד, אחי! המכנסיים גם, המכנסיים גם. יא בן זונה, מה אני אומר? מה תגיד לאבא שלך, יואו? יואו, יהיה לו חור בזין עכשיו. יואו! גם הבוקסר, אולי נדלק הבוקסר. קפוץ על החול, גם הבוקסר, גם הבוקסר. קפוץ על החול, קפוץ על החול. איזה קבוצה הוא דבר, הכל מצולם, הכל מצולם. תראה לי. לא יוצא מזה עכשיו, זה מצחיק. מזל רע פעם ב-50 שאני מגיע. יא דפוק, הכל מצולם. צילמתי את זה, המטומטם, איך אורי דופק לו, קפוץ לחיים, קפוץ לחיים.